יעלו נא ויבואו ותיקי ענף גידול התרנגולות, אשר ברבות השנים הקימו ענף מן המסד ועד לטפחות. אבא גרינשטיין ואיס בראונר שהיוו יחד צוות לעניין. אניוקה שביט ושלמה מנצור, בואו גם אתם לכאן. אתה בא נכד? לא, בא במקום אניוקה. אז אנחנו נקריא. וזאת לתעודה כי חברתנו אניוקה שביט יפה שלא ויתרת, אבל אנחנו נקריא. ותיקת ענף גידול התרנגולות, אשר ברבות השנים עזרה להקים ענף מן המסד ולטפחות. הנה יקירת הענף. כל החי אניוקה, לא ידעתי שהיית לולנית. זה אבא. זה בטוח. אבא גרינשטיין. איס בראונר. ושלמה מנצור. תודה רבה.